חצות עליו! יפה. שלב א', רגע. החבל המוביל. זה בערך המרחק. חבר'ה, תהיו איתי רגע. זה בערך המרחק. פה. גדולה. טבעת. להעביר באיגון. תעצרו הכל, יש לי טלפון חשוב. אני רק מיישר, לא מותח יותר מדי, רק מיישר לי את הקו, נותן לי את הכיוון. נגמר? עובר לשני. קודם כל משיכה ביד, כדי שלא יקרה לי הסלט הזה. קודם, היה כבר בחיין, שומר לא משתמש. לוקח את הרסקיו, עזוב רגע. לוקח אותו, כן, לא. ומתחיל להניף, תרים. תן לו יד. בן אדם באוויר! אני לא יכול להגיע אליו עדיין. תגיד לנו מה לעשות, להרים לך עוד? עוד. תרים עוד? שחרר מדבר. עזבו, יש איתי. רגע, טוב. חכה, לא להזיז. אוקיי? רק עכשיו עלה על זה, אוקיי. איפה הערב האחראי? איפה הערב השני? הוא לא מבין, הוא מתחבא מאחורי. לא, עוד לא. צילמנו אותך, אל תדאג. התמונה נוכל לשלוח לאשתך. ארז הוא משוחרר. הוא משוחרר, כל הטבעות מעולות! כמה אתה אומר? שאלתי קודם אבל. קודם מה שהיה. ארז, על זה אומרים, אילפת מת! עכשיו אני מעביר, בוא נתחיל לקרוב, יאללה, אתם מורידים? תורידו אותי, לאט, קשה לי, אני לא יכול. לאט. בואי, המכנסים נפלו לו, תורידו אותו. בוא'נה, הוא שולט. כואב, אתה יודע? הנה, אני מוריד לך שלא יחבט. אני עושה ככה, אני אעשה. איך? צלם אותו בפרופיל, שיראו את הבטן, צלם בפרופיל. בוא'נה, זה בטן 85 זה מה קילו. שעשה לבטן שלו. מה אני אעשה? איזה עיגונים, איזה... אפשר להרים אותי רגע ככה? לחזור? כן, אפשר. נו, טיפה, הלאה. להרים שב. גם אותך בחייגים, אתה רוצה להרים אותי. להרים אותך? לא, תוריד אותי, כואב לי כבר הבטן. מי רוצה, בוא, מי רוצה לעלות? בוא, בוא תעלה אתה.